אז כאילו יש פה את העניין של התקווה קצת עכשיו. אני קצת יותר מבוגר מכם, כאילו, משניכם פה. אבל גם אני בחיים שלי, לא שמעתי כל כך הרבה גנרלים בחצי שנה. כל היום אתה פותח טלוויזיה ואתה שומע גנרלים. כל היום אחי. מה נעשה? אני אגיד לך משהו. אני חושב, אני רק רוצה להזכיר שכאילו באמת המילים היפות, המילים הבאמת יפות, שלא שמעתי כבר חצי שנה, זה תקווה, צדק, שלום, זה מילים יפות, זה מילים טובות, זה מילים יפות. אני יודע שבנורא מעצבנות אנשים, אבל כאילו באמת, תאמין לי אחי, הגנרלים האלה, כאילו, אתה יודע, אני בהבאה בכתב קיבלתי יותר מהם, כאילו, בהבאה בעל פה גם, כאילו, עכשיו אני כל הזמן רק הם מדברים. בואו נשמע עוד קצת, כאילו, בואו נשמע עוד כמה קולות. אז אני מקווה שהשנה נזכר במנגינה. מקווה שכל המפונים יחזרו הביתה. פאקינג, יותר פאקינג חצי שנה. רבותיי, יש לנו פה במשפחות אנשים מפונים. והלוחמים שלנו גם, שיחזרו הביתה כמה שיותר מהר. בריאים ושלמים. והחטופים גם שיחזרו הביתה, כמה שיותר מהר. אז אני מקווה שהשנה נזכר במנגינה, אבל חבר'ה, אנחנו צריכים לעשות משהו בשביל זה. תעשו משהו. יאללה, בואו נעשה את השיר הזה, זה נקרא מנגינה. היינו במסיבה, עכשיו עושים חזרה. הגשם דופק בחנו, הלחי שלה טובה. ראיתי אותה, איך השמחה כולה, בלילה אני נהיה רע, והיא נהיית יותר טובה. בלילה היא יותר טובה. לא יודע לומר מה הולך לקרות, שהשנה ייזכר במנגינה. כוסות חצי ריקות, תקליטים, תקופה, הלכלוך שנשאר אחרי. היי, מה אני יכול להגיד? לפעמים אני מעל הגלים, לפעמים אני מתחתיו, אבל בכל מקרה אני אוהב את הים. לא יודע לומר מה הולך לקרות, זה ריח של סוף, זכר במנגינה, קצת יותר חזק.
קצת, מה קורה לכם? מקווה שהשנה נזכר במנגינה, קצת מרדנות, קצת. מקווה שהשנה נזכר במנגינה. תנו לי אחד אחרון, כמו ילד שיכורים. אני מקווה שהשנה נזכר במנגינה, נזכר במנגינה, חייבים להיזכר במנגינה. יש לי דעת הסטורי, אבל אני מוכרח להתחבא, לכת תגזל, להתחשב ואפילו
חבל שאי אפשר ללכת אהובי, חבל כולם קשה, אותם חבל שאי אפשר ללכת אהובי, להתחפש, לכן תגזר, להתחשב באחרות, אי אפשר ללכת אהובות, ולכת חרישת אותם שמלות, אוי, אי אפשר ללכת אהובות. חיים ללא דמיון, חיים בתוך ארון. יש כמה מכנסיים שקפצו מהחלון. תיזהר מהר, תיזהר מהר, תלוי החלב. אבל תיזהר בועה, מחזיק את בכל הכוח. להתחפש, לכן נגזר עליי, להתחשב באחרים חבל. אפשר ללכת אהובי, לכולם ישב, אדם גדול, אפשר ללכת אהובי. להתחשב באחרות, אי אפשר ללכת אהובות, ולכת חמשת אותה עצמנות, אי אפשר ללכת אהובות, מה שלא מצוא, גם נאמר תוך הנביאה, שולחים על החור, גם כרחוב, צריך את מלאה, גם את זהו בו. איך הם שרים בשיר, אה? עם כל הנשמה, פתאום כולם זמרים. חיות! תזמינו בשיר החלות. מרלין מונרו, האם תרצי להיות אשתי? מרלין מונרו, האם תרצי להיות האמא של הילדים שלי? But I'm a queen. What the hell am I doing here? שבאתי לשכב בחצר על השזלון כשמצאתי לי I don't belong here. עמק חפר! Maybe because of you guys, obviously my brother's here, especially my dad. Maybe, just fucking maybe, we all do belong here. תודה רבה לכם.